שלום, היום אני רוצה ללמד איך לעשות בובת דאגה. בובות הדאגה באות מהמסורת של גואטמלה במרכז אמריקה, והן משמשות לילדים שיש להם דאגות קטנות או גדולות. הם יכולים לפני השינה לספר לבובה את הדאגות שלהם, לשתף אותה במה מטריד אותם, ולשים את הבובה מתחת לכרית או ליד המיטה. והבובה שומרת עליהם, שיהיו להם חלומות נעימים ורגועים יותר ושינה טובה. ובבוקר הם יכולים ללטף את הבובה ולהגיד לה תודה שהיא שמרה עליהם ועזרה להם לישון טוב. אני הכנתי לבובה גם תיק שבו אפשר לשמור על הבובה, תיק קטן עם שרוך, אפשר לשים על הצוואר או ללכת לתלות אותה באיזשהו מקום. ויש ככה כל מיני דוגמאות, אפשר לעשות הבובות גם קצת יותר גדולות, קצת יותר קטנות. יש לי פה גם בובה שעשיתי עם חוטי מתכת, ידיים ורגליים עם מתכת. אבל אני אראה היום בובה שאני עושה רק מבד. הבובה בעצם עושה כולה משאריות של בדים, ריבועים קטנים של בד. אפשר לבחור את הצבעים, מה שרוצים, וחוט. וקצת דבק אנחנו נשתמש גם. אז אני מתחילה, קודם כל אני לוקחת חתיכה, זה יהיה הגוף שלנו בעצם, חתיכה של סוויצ'ר, בד כזה כמו של סוויצ'ר, ואני מגלגלת. זה צריך להיות הדוק, לא חייב להיות מאוד מאוד הדוק, אבל ככה ליצור מין גליל כזה. ואז אני לוקחת, אפשר קודם כל לעשות איזושהי קשירה שתחזיק את זה. אני עושה את הקשירה בחלק העליון, זה בעצם יהיה הראש. קצת מהדקת. וקושרת. בסופו של דבר לא רואים את הדבר הזה, את החלק הזה, אז אני לא צריכה מאוד להקפיד כאן מבחינת יופי, וזה יוצא משהו כזה. ואז אני לוקחת חתיכה של גרב ניילון שגזרתי, ומלבישה אותה על האזור של הראש. היא לא צריכה להיות גדולה, היא צריכה להיות מספיק גדולה בשביל לחסות את האזור הזה של הראש, בצורה שאני יכולה לקשור אותה. אוקיי, ואז אני שוב עושה קשירה. המטרה של זה ככה קצת להחליק את האזור הזה, ליצור איזושהי אחידות. ואני עושה עוד קשירה, עוד פעם. למעשה אפשר לעשות כאן רק קשירה אחת, לא חייבים את שני הקשרים, אבל לפעמים זה יותר נוח לקשור קודם את הגליל בד הזה, שהוא לא יתפרק בזמן ששמים את הגרב ניילון. אז אחרי שתי הקשירות זה נראה בעצם ככה. אוקיי? אפשר להדק את זה, לראות שזה ככה נראה טוב. אוקיי, אז זה השלב הראשון. השלב הבא שלנו, אני לוקחת חתיכת עוד ריבוע בד, זה איזשהו ריבוע שזה עשוי מפליז, לא מאוד עקרוני, ואני חותכת בו חריץ שהראש יעבור דרכו, זה בעצם החלק העליון של הבגד. אוקיי. ואני עוטפת אותה ככה עם הבד הזה, שני הצדדים, בצורה כזאת פחות או יותר, שיוצרת לי כביכול שתי ידיים. ואז אני לוקחת בד נוסף. החלק התחתון אני אוהבת בדרך כלל גם בבובות המסורתיות של גואטמלה, החלק התחתון הוא צבעוני כזה, הבגד יש בו צבעוניות. אז אני אוהבת לבחור בדים שעושים, בדים שעושים צבעוניות.
אני מניחה את החלק התחתון ככה קצת גבוה, פחות או יותר משהו כזה. אם זה ארוך אני יכולה לקפל את זה כדי שזה ייסגר מאחורה. ושוב עם הבד אני עושה כמו חגורה בחלק העליון יחסית של הבגד, שבעצם מחזיקה לי את שני החלקים, גם את החולצה וגם את החצאית. ואז אני עושה פה קשירה. פעם אחת אני עושה קשירה שני קשרים פשוטים שיחזיקו ומהדקת. אני משאירה קצת שארית של החוט, קצת שארית ארוכה, שאז אני יכולה לעשות פה עוד, ככה זה נראה עכשיו, והשארתי חוטים ארוכים שאני יכולה לעשות קשירת פרפר. זה כבר עניין אסתטי, לא, עוד קישוט אם רוצים, לא חייבים לעשות את זה, אבל זה נחמד. משהו כזה. אוקיי, אני יכולה טיפה למשוך את זה אם אני רוצה שזה יהיה קצת יותר גבוה. לסדר את זה בשלב הזה. אוקיי, ככה. יפה. עכשיו, הבובה שלנו סך הכל די מוכנה. אני יכולה לגזור פה אם אני רוצה ליישר את זה. עכשיו אני רוצה לעשות את הראש. אפשר לעשות גם שיער, אפשר לעשות מטפחת. כאן עשיתי מטפחות, מין מטפחת כזאת. פה אני רוצה לנסות לעשות מין כובע. בעצם לוקחת שוב פשוט ריבוע קטן של בד, מלבן, ומלפפת מסביב לראש. פה אני יכולה קצת להדביק את הקצה של הבד. אני משתמשת בדבק לבדים, אז הוא לא צריך לחכות, הוא מתייבש ממש מהר, ואחר כך הוא גם משאיר את הבד כזה רך ונעים. אוקיי, יכולה לסדר, להרים קצת, ואני עושה לו קשירה למעלה, שיצא מין כובע חמוד כזה. הנה, הבובה אפשר לומר שהיא מוכנה. אפשר כמובן אם רוצים, אני לא עשיתי עיניים, אבל אם רוצים אז אפשר לצייר עיניים, אפשר לרקום, מה שרוצים. וזה בובה עם כובע מצחיק כזה פונפוני, ואפשר כאמור לעשות גם בובה עם מין מטפחת כזאת, ואפשר לעשות שערות מצמר,
במקום הכובע. אז זהו, והנרתיקים הם פשוטים, אני לא מראה כאן, אבל פשוט ריבוע פשוט, או איזושהי צורה אחרת, עם חוט מאוד מאוד חמוד, ובתקווה שהיא תסיר דאגה מהרבה לבבות עדינים ורגישים, ותביא שינה טובה לכולם. להתראות.